הילדים רוצים קומוניזם מסדרת תערוכות במובי מוזיאוני בת ים, שנמשכת לאורך כל השנה, והיא נעשית בשיתוף פעולה עם מוסדות אומנות ברחבי העולם, באתונה, בלובליאנה, בפראג, בוורשה ובקייב. אנחנו ביחד רקחנו תוכנית תערוכות שמתחלפת במהלך השנה, סביב בעצם הרעיון של 99 שנים למהפכת אוקטובר. הכוונה היא להתעסק באפשרויות שהיו ובאפשרויות שקומוניזם מציב, ולא רק בסיפור הגמור של 100 שנים של משטרים סוציאליסטיים מאז 1917. קומוניזם זה ממש גלקסיה שלמה של דברים שפשוט אין לנו כבר גישה אליהם בעולם שבו אנחנו נמצאים היום, ואנחנו שואלים מה עוד יכול היה לקרות וגם עוד מה יכול לקרות לנו.